שלום לכולם, uh, מתרגשת uh, לארח היום את חברת uh, AWS, שהיא מהמובילות בשוק uh, בתחום uh, שירותי הענן. Uh, יש ל... הכי, AWS הכינו אג'נדה עשירה, כמו שאתם רואים פה, uh, תכף uh, נעבור אליהן. אני סימונה אולשטיין, uh, ואני מנהלת פרויקטים טכנולוגיים uh, במחבה, uh, ומנגישה את ה... ידע אודות טכנולוגיות עבור החוקרים. אז נגיד שתי מילים על מחבא, למי שעוד לא היה פה בסדרה, דניאל אם אתה יכול להעביר את השקף. אז מחבא אנחנו עמותה בשירות תשע מאוניברסיטאות בישראל, שזה כולם חוץ מרייכמן, אנחנו נותנים מגוון שירותים, החל משירותי ISP, אנחנו ממש ספק אינטרנט, שירותי רכש של כתבי עת מדעיים, נותנים, מציעים מידע אודות טכנולוגיות ולמידה, במיטל, עם אלי שמואלי, מלמד זאת סיגל, תומכים בשירותי רכש משותף כדי לתת יתרון לגודל. Uh, וגם אבטחת uh, מידע, פרויקטים משותפים בתחום ה-IT, ומה שאנחנו עושים פה זה הנגשת uh, טכנולוגיות למחקר. Uh, הפעילות היום היא יחד עם השותפות שלנו ב-AI for RRI, uh, שמנגישות גם הן את המידע למחקר, יש להן את הבלוגים שלהן וקבוצות הוואטסאפ uh, מוזמנים להציץ גם שם. Uh, אחרי שנראה את כל הדברים היפים uh, שה-AWS uh, יציעו לנו כאן היום, אז uh, יש לכם גם אפשרות uh, לרכוש את השירותים האלה בהנחה uh, עבור המוסדות uh, דרך מחפה, דרך התא המחפה. Uh, דניאל, אם אתה יכול להעביר, זה שקף. אז הנה פה יש לכם גם את AI for RRI וגם את הקישור uh, לרכש אם תרצו. אנשי הרכש במחבא עמלו קשה, אנשי הרכש זאת אפרת, והשיגו לכם הנחות מאוד יפות כדי שתוכלו להשתמש בשירותים האלה למחקר. אז זהו, זה כאילו ממש קצר, כדי שתהנו מהחלק הטכני שאתם מחכים לו. אז מעבירה את השרביט אליכם, מי מתחיל? דניאל, שלומי. אני אתחיל. שלום לכולם, תודה רבה שעליתם, שמי שלומי לא שמש, אני אחראי על תחום המכירות בעולמות ה-Education, Research וה-High Education, בעצם מה שזה אומר מצד AWS, זה שאנחנו בעצם יודעים לספק לכם סביבה תומכת, מקצה לקצה, עבור שירותי ענן בעולמות המחקר, כאשר אנחנו בעצם טרחנו ועמלנו בשנתיים האחרונות לספק לכם פתרון מקיף, לא, ולא רק את שירותי הענן, אלא את כל מה שנדרש מעבר, אנחנו מבינים חוקרים, ובסופו של יום אנחנו יודעים שזה לא מספיק רק להנגיש את המערכת, אלא ממש לתת את התמיכה המלאה, החל מסופורט 24/7, הדרכות שוטפות שאנחנו יודעים להנגיש במסגרת פרויקט נימבוס שזכינו בו במקום הראשון, ועוד הרבה דברים טובים ומעניינים שמפורטים פה בסלייד, אני לא רוצה לגזול הרבה זמן מהחבר'ה הטכניים, תזהירו אותי כבר, אבל נקודה אחת חשובה שחשוב לי לציין זה גם הסעיף האחרון, מכרז השותפים הייחודי שהוצאנו עבור פעילות משותפת של אינטגרטורים תחת המסלול רכש מחבאי, בעצם אינטגרטורים הם שותפים שלנו שיודעים לספק שירותי ארכיטקטורה, ייעוץ, הטמעה וגם תמיכה בעבור פרויקטים מורכבים ולהנגיש עבורכם את כל הטוב שיש לנו להציע בענן. בסופו של יום אנחנו רוצים שאתם תתרכזו במחקר שלכם ופחות בעניינים טכניים ולמידה של איך להקים שירותים בענן, אבל כמובן אנחנו גם נעודד את זה. אני והצוות נהיה לרשותכם לאורך כל האירוע וגם לאחריו נשאיר את... פרטי התקשרות לכל שאלה בקשה וכולי תודה רבה לכולם ובהצלחה היי, שלום לכולם אז עוד לפני שאני מציג את עצמי רציתי מה שנקרא לפתוח עם הסוף בהתחלה call to action או איך מתחילים אז קודם כל יש את ההתנהלות מול מחבה והמוסד אין, לא, המוסד, לא המוסד שפועל בחו"ל, המוסד האקדמאי שלכם. בעצם יש פה טופס רישום באתר של מחבה, אתם יכולים להיכנס אליו להירשם. יש איזשהו תהליך של פתיחת הזמנת רכש בין המוסד לבין מחבה, קצת 500 דולר, ואז אתם יכולים להיכנס ובעצם להתחיל לצרוך את שירותי הענן שנזכור בפגישה הזאת. כמובן במידה ואתם כאן ואתם לא משתתפים באיזשהו מוסד אקדמי ואו שאתם רוצים לעשות תהליך מהיר יותר אתם יכולים לפתוח חשבון בצורה עצמאית באמזון על ידי הזנת כרטיס אשראי ואז הוא יהיה ללא הנחות נימבוס אוקיי, okay. uh, מהצד שלנו אנחנו נשמח להיפגש אתכם ולעזור לכם בהתאמת הטכנולוגיות הענן שנזכור כאן, לצורך המחקרי שלכם, שבזה יש לנו פה uh, גם בשיחה את uh, רון רוזן שהוא נציג AWS, uh, זה האימייל שלו, אוקיי, okay. uh, תרשמו אותו, תעשו אפילו עכשיו סטארט ניו אימייל ומה שנקרא אם אתם רואים משהו שתחום עניין או טכנולוגיה שמעניין אתכם, או שיש לכם איזשהו צורך אקדמי דחוף, יצאו איתו קשר ורון יודע לעשות את הניתוב הפנימי בתוך AWS ולהגיע לאנשים הנכונים, בין אם זה להגיע אליי לשלומי או למומחים אחרים בתוך החברה. אוקיי, okay, אז uh, הכנס היום מתמקד ב-AWS for researchers, אוקיי, okay, מה יש ל AWS להציע לחוקרים ובעצם איך אנחנו יכולים לקצר את הזמן לתוצאות. עדי uh, uh, בעצם uh, אפשור, אוקיי, okay, שלכם לגשת לטכנולוגיות המובילות, טכנולוגיות שהחברות הגדולות והעשירות בעולם משתמשות בהן בשביל המחקר הפנימי שלהן. Uh, אני דניאל דורמן, אני סיניר סיוטיונס ארכיטקט, אני גם מ-Education Tech Lead, בעצם uh, מרכז ומוביל את תחום החינוך בישראל, מטעם Amazon Web Services. אני אעשה איזשהו פתיח קצר רק לאלה שלא יודעים מי אלה AWS או Amazon Web Services, מי אנחנו ומה הרקע שלנו. אז אני מניח שאת חברת הקומרס Amazon, כולם מכירים, את אתר Amazon, חברה שהוקמה על ידי ג'ף בזוס ב-1994. אמזון בעצם ככל שהיא גדלה והתפתחה וכמות הקונים בה גדלו, התחילה להתמודד עם בעיות IT. מאוד מאוד מסובכות של סקייל, של סקיורטי, של רזיליאנסי. וכאשר הבעיות האלה נפתרו, בעצם הגיע צוות פנימי באמזון, אמר, אנחנו רואים שהבעיות שהתמודדנו איתן זה בעיות שהרבה חברות אחרות מתמודדות איתן, ולכן אנחנו רוצים בעצם לצאת הפתרונות האלה בתור פתרונות מנוהלים. וככה בשנת 2006 קמה בעצם AWS, שהיא חברת הענן, בעצם החברה שהקימה את תחום הענן. אוקיי, okay. uh, עם שני שירותים ראשונים ומאז uh, הלכנו והתפתחנו משמעותית. היום uh, על AWS מעל 100 אלף לקוחות, יש לנו מיליוני לקוחות קודם כל בעולם, אבל uh, מעל 100 אלף לקוחות משתמשים ומריצים וורקלודים, שקשורים ב-AI, ml Generative AI, uh, מעל AWS. חברות uh, בטופ uh, העולמי, אנחנו רואים פה 3M, אדידס, פורמולה 1, פוקס, אה... פינרה ו-LG והרבה אחרות, אוקיי, ובעצם כל החברות האלה עושות מחקר וגם מריצות מודלים ו-Inference מעל AWS. אז היום אנחנו נזכור בעצם באילו טכנולוגיות החברות האלה משתמשות. תחום ה-Education הוא גם, מסתכלים בסקירה עולמית, הוא בנוי AWS. יש לנו אלפי חברות מעטקים ועד מוסדות אקדמיים שרצים על AWS. מ-workloadים שהם ממש traditional IT, שזה להריץ שרתים, להריץ storage, להריץ ובסייטים, ועד workloadים מחקריים משמעותיים שרצים על AWS. אני אתמקד פה בכמה דוגמאות רק כדי לסבר טוב, זה נושא שלנו בסטנפורד נגיד. Uh, יש uh, את מרכז ה-DDRCC, שזה Deep Data Research Computing Center, שתחת מחלקת הג'נומיקס uh, uh, בסטנפורד, הם מפתחים uh, Precision Medicine. אוקיי? Okay? בעצם Precision-Metidget, הם אוספים נתונים גנומיים, מיקרובי, מיקרוביומיים ונתונים של פרוטאינים וכן הלאה, ומריצים עליהם מודלי machine learning מאוד מתקדמים, על מנת בעצם לעשות התאמה כמה שיותר אישית של תרופות לחולה. הם משתמשים בשירות Amazon StageMaker, אוקיי? Okay? שאותו אנחנו נזכור ואותו, ועליו אנחנו נעבור במהלך המצגת. MIT, אוקיי, okay, ב-MIT אנחנו בעצם הקמנו איתם שיתוף פעולה, יש פה מישהו שיכול לעשות אותו למיוט, יש מישהו במטבח, MIT הקמנו איתם איזשהו האב משותף, ואנחנו בעצם עושים איתם שיתוף פעולה הדוק עד, סביב ענייני, סביב מחקר של artificial indeligence ורובוטיקס Uh, בנוסף ב-MIT mm -hmm. יש איזושהי מעבדה של, uh, uh, עם סמלות של ווינטאנל, נקרא רייט בראדרס ווינטאנל. ובעל, ולפני כמה שנים היא עברה redesign משמעותי. כשהווינטרנל עברה redesign משמעותי הם היו צריכים להריץ בעצם מה שנקרא uh, Computational Fluid Dynamics, FCD, uh, CFD, חישובים מאוד מאוד מורכבים על uh, כמויות מאוד מאוד גדולות uh, של uh, compute uh, ובעצם ל-M&T לא היו ריסורסים פנימיים, הם הריצו את כל הווקלות הזה בענן ובעצם uh, ככה הם בנו את הווינטרנל החדש והמודרני שלהם. ובסופו של דבר אני אעבור על אוניברסיטת אוקספורד באוניברסיטת uh, אוקספורד יש להם uh, אגף שנקרא GLEM, Gardens, Libraries and museums, שמטרו הוא שימור של uh, אוצרות uh, עתיקים, אוקיי, okay? מטבעות, תמונות, אוספי פרפרים, בעצם אוצ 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 אוצרות מכל uh, רחבי uh, ההיסטוריה, יש להם מעל 21 מיליון אובייקטים כאלה, ומה שהם רצו, הם רצו לפתח איזשהו machine learning מודל שידע ממש לזהות. אפילו במטבעות מאוד מאוד קטנים, את הכיתובים, את כל, כל ה-fine details, הם גם השתמשו באמזון סייג'מאקר, שזה שירות AWS שאליו נעבור, ופיתחו 11 Machine Learning Models, בשימוש ב-100 אלף אימג'ים, בסאבסמטל מאוד קטן, והם ממשיכים לפתח את המודלים האלה, ממשיכים לעבוד איתנו, ובעצם כל מוסד פה שאתם רואים, יש מאחוריו איזשהו סיפור מחקרי, ובהרבה פעמים הרבה יותר מאחד. Uh, וזהו, אנחנו נשמח לעבוד אתכם גם. מבחינת uh, AWS, ממי שלא, שופה, מי שלא מכיר, לא שמענו עד עכשיו, אז uh, 2000, מאז 2006, בעצם יצאנו לתחום uh, מחשוב הענן, uh, גרטנר בוחנים כל שנה את uh, מי ספקית הענן המובילה. ו-AWS מובילה את, את תחום הענן גם מבחינת uh, vision, גם מבחינת completeness, גם מבחינת יכולת to execute uh, כבר 13 שנים רצוף. זהו, זה היה קצת, uh, קצת רקע, על מי אלה AWS ביחס uh, לאמזון ואיפה אנחנו uh, מבחינת השוק, ועכשיו אנחנו ניכנס יותר עמוק טכנית ונזכור את היכולות והמוצרים השונים שלנו, uh, ואיך לא? <laughs> Uh, אם לא נתחיל עם Generative AI, ה, נראה לי זה הבאזוורד של שנה שעברה וזה גם הופך להיות הבאזוורד של, של השנה. אז euh, אני, אני אדבר כמה מילים מה זה Generative-AI כי אני מניח שלא מעט פה מכירים ושמעו ואני מניח ש, שפחות באו לפה בשביל לה, להבין מה זה Generative-AI אלא יותר אה, על היישומים של Generative-AI באדם. אז אה, מה שהיה לנו עד, אה, עד, אה, עד שהגיעו ה-Foundational Models, בעצם המודלים הגדולים אה, והענקים האלה, היה לנו מודלים של Machine Learning שהם היו יותר Traditional, אומנו על אה, מיליוני פרמטרים. פרמטר, תחשוב שזה איזשהו ערך שמתאר משהו Uh, משהו כן נגיד uh, יכול להיות שזה אות יכול להיות שזה הבהרה יכול להיות שזה צבע יכול להיות שזה משהו אחר uh, והיו לנו מודל מיליוני פרמטרים מה שהשתנה שלגעת הצמיחה ביכולות הקומפיוט computer ובאלגוריתמי, ובאלגוריתמים שונים של אימון המודלים האלה והעלייה של הטרנספורמרים אז נשמע uh, לא טוב כי כן? נשמע כמו איזה סרט הליוודי אבל אנחנו עכשיו יכולים להגיע uh, והגענו ל, ל, <laughs> בעצם מודלים עם uh, uh, מאות מיליארדי פרמטרים אוקיי, okay, um, והמודלים האלה בגלל שהם כל כך גדולים ובגלל שהם מאומנים על מידע שהוא מידע, הרבה פעמים מידע אינטרנטי, אוקיי, okay, אז uh, לכן אנחנו um, בעצם מותאמים למגוון רחב של משימות למגוון רחב של תחומים, ואפשר לפתוח איזשהו צ'אט ולצ'וטט עם המודל ולהוציא ממנו הרבה הרבה תובנות אפילו בצורתו הבסיסית לפני שאנחנו עוברים למצב של פיינטיונינג שזה בעצם לקחת מודל שהוא ונילה שהוא גנרי ולעשות לו בעצם התאמות או אימון אה, אה, סלקטיבי על תחום העניין הספציפי שלנו אז אפילו לפני הפיינטיונינג המודלים האלה כבר מספקים תוצאות מעולות הגישה של אמזון, של, של AWS לעניין הג'נרטיב AI זה מכיוון שהמודלים האלה, ובעצם יש כמו מירוץ חימוש עכשיו בעולם של, של המודלים האלה, כל אחד מנסה להתחרות עם השני של, של מי המודל הכי טוב, אני יכול להגיד שהמודלים האלה לייצר מודל איכותי באמת, הם עולים מיליארדי דולרים, חברת אנתרופיק שמודל קלוד 2 שייך להם, אומרים שהדור הבא של קלוד הם צופים שהוא, שהוא יעלה משהו כמו חמישה מיליארד דולר, אוקיי? יש להם איזשהו בלוק פומבי שהם פרסמו ויש שם ממש שיערוך שה, כזה שזה יהיה חמישה מיליארד דולר לאמן מודל כזה. עכשיו כולם מתחרים על לייצר את המגה מודלים האלה אבל אנחנו מאמינים שבסופו של דבר לקוחות יצטרכו וישתמשו בפועל במגוון מודלים. לא יהיה איזשהו מודל אחד אולטימטיבי שישלוט בכולם, אלא אנחנו נצטרך מנעד של מודלים, ולכן אמזון בדרוק, מה שהוא עושה, הוא בעצם לוקח מודלים מובילים מהתעשייה, וחושף אותם בצורה פשוטה דרך API. איזה מודלים יש כרגע באמזון בדרוק, ואנחנו עובדים על להכניס מודלים נוספים. יש לנו מודלים של חברת AI21 Labs, מודלים של אמזון שנקרא טייטן, מודלים של אנתרופיק שזה קלוד, יש קלוד אינסטנט, קלוד 2, קלוד 2-1, של קוהיר, של מטה ומודלים של סטביליטי איי שבעצם עושים טקסט טו אימג' בנוגע לקלוד, קלוד זה מודל שיש לו יכולות מדהימות בעברית, אוקיי, הרבה, הרבה מלקוחות שאנחנו עוברים איתם על יוס קייסים של עברית אנחנו משתמשים בקלוד, וגם קלוד היום, קלוד 2-1 יש לו את ה-context window, context window זה בעצם כמה אה, טקסט או כמה טוקנים אנחנו יכולים לשלוח בקריאה אחת למודל אה, ולקבל ממנו תשובה, יש לו 200 K טוקנים, בעצם הם אה, מובילים אה, עולמים בעניין הזה של ה-context window וזה בעצם מפשט לנו את העבודה מול המודל משמעותית. אוקיי? Okay, כי אנחנו צריכים לעבוד פחות קשה על לחלק את הטקסט שלנו ופחות לעבוד עם פתרונות אחרים כמו רג, Retrieval augmented generation, שזה בעצם לקחת את הטקסטים ולחלק אותם לצ'אנקים ובעצם מאפשר לנו להכניס מאמרים שלמים מאוד מאוד ארוכים לתוך המודל ואני אגמר לכם הדגמה של זה. Amazon bedrock אוקיי, okay. uh, הוא שומר בעצם, מה שהוא עושה הוא לוקח את המודלים מהחברות האלה ואנחנו מריצים את המודל הזה עלינו בצורה פרטית וסגורה. זאת אומרת כשאתם שולחים מידע uh, לאותו מודל הוא לא יוצא מגבולות החשבון, הוא לא יוצא uh, אל ה-Data Provider, זאת אומרת הוא לא יוצא לחברת Cloud, הוא לא יוצא למטא, הוא לא יוצא ל-cohear, הוא נשאר בסביבה שלכם, הדאטה שלכם אנחנו לא משתמשים בו לטרנינג, core data הוא encrypted, כן, גם בטרנזיט וגם בטרסט, ואנחנו אנחנו מחפשים gdpr והיפה ואם, ת... ואם תחפשו uh, bedrock, כן? uh, security safety, או safety, זה כתוב ממש באתר בצורה הכי ברורה שיש, ש... שאנחנו ב-WS לא עושים שימוש uh, בשום דבר שאתם מזינים לאימון המודל והדאטר שלכם לא יוצא מגבולות, uh, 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 מהגבולות האלה ובעצם לא עובר להפספ... לא לספקיות המודלים וגם לא אלינו. עכשיו נראה לכם uh, הדגמה. נראה לכם הדגמה של איך זה נראה. אז זה בעצם הקונסול של AWS. נכנסתי פה לשירות אמזון בדרוק. בצד שמאל אני יכול לראות פה את המודלים השונים. יש פה בייס מודל, קאסטום מודלס, ויש פה פלייגראונד. אז אני אכנס לצ'ט פלייגראונד. אני אעשה סלקט מודל, אני אלך לאנטרופיק, אני אבחר אנתרופיק קלוד 2-1. יש לנו פה, פה משהו נחמד שנקרא Compare Models, אנחנו נבחר עוד מודל של חברת מטא, נגיד מטא למה, 2-13 מיליארד פרמטרים, אני אשלח איזושהי שאלה, אוקיי? Okay. write an inspiring letter to a friend starting out with gen.ai, run. עכשיו הוא שולח את זה לשני המודלים במקביל וגם פה הוא מודד מודל מייטריקס. בזמן שזה עובד אני גם רוצה לספר לכם שיש פה uh, משהו חדש שנקרא מודל evaluations. אוקיי? Okay? אם אתם רוצים ממש ליצור פייפליין של השוואה של מודלים, להעביר להם אה, אה, פרומטים מסוימים ולמדוד פרפורמנס ולמדוד outputים, אה, אפשר ממש להקים פייפליין שלהם דרך מודל evaluation. עכשיו אנחנו רואים שגם קלוד וגם למה החזירו תשובה. Dear friend, I'm so excited, אוקיי? Okay? וגם פה, Dear friend, נשמע מאוד דומה, אני רואה. I Hope this letter finds you well, ובסוף נותנים איזשהו... מכתב שגורם לו אינספירציה לעבוד עם, עם generative AI. אנחנו יכולים לראות פה את ההבדל בלייטנסי, אנחנו יכולים לראות פה את ה-input tokens, את העלות, וכמו שאתם רואים, אנחנו מקבל performance, טוב משני המודלים זאת אומרת גם קלוד שהוא מודל מאוד מאוד גדול קלוד 2-1 וגם מודל למה 13 מילת פרמטרים שהוא מודל משמעותית יותר קטן. עכשיו שימוש במודלים יותר קטנים זה אומר שכנראה יש לי מבחינת אה, לי, אה, לי latency נמוך יותר והרבה פעמים זה גם אומר עלויות נמוכות יותר. ובעצם אה, זה, בעצם, זו בדיוק הגישה המרכזית שלנו שצריך אה, לבחון מה המודל הטוב ביותר לכל משימה ולהשתמש בו ולא מודל אחד שינצח את כולם ובעצם זה מה שבדרוק מאפשר לנו. עכשיו פה הראתי לכם את הקונסול אפשר גם לקרוא uh, לבדרוק דרך API אז יש לי פה מחברת ג'ופיטר נוטבוק שבה אני פשוט כותב קוד מאוד מאוד פשוט בשימוש בלנג צ'יין שהיא ספרייה uh, מאוד ידועה בעולמות של ג'נרטיב AI ו-LLMים לעבודה מול large language models אני פשוט uh, מאתחל פה את הספרייה אוקיי? אני אומר לו LLM, Bedrock, ופה אני כותב אנתרופי קלוד 2.1, 1 יכול צריך לכתוב פה גם למה, או קוהיר, או ג'וראסיק של AI21, אוקיי, אני מריץ, נותן לו פה פרום בעברית, מה המתכון של השוק המעולה, אינבוק, ומקבל תשובה, אוקיי? פה אני אראה לכם עוד משהו, מלנג צ'יין אני עושה אימפורט לסלניום URL לורדר, בעצם נותן לו פה url של איזושהי כתבה באתר של, של מחברה, אני אפתח אותה שנייה, יש לי פה משהו שמסתיר לי קצת את זה, הנה. אז זו הכתבה של פריסת סביבות בשיטה המסורתית והמוכרת, בעצם אטמה ושימוש מתקדם בתשתיות ענן, אוקיי? Okay? כתבה בעברית. אז מה שאני בעצם עושה פה, אני, אני מריץ את זה, אני מריץ את ה-URL, אני עושה לו לוד, זה בעצם עושה לו עכשיו בעזרת סלניום, הוא עושה לו ובסקרייפינג וטוען אותו לתוך משתנה שנקרא דאטה. זה עכשיו ובסקרייפינג הוא פעולה, עכשיו אני נותן לו איזשהו פרומט, אני אומר לו, אני מעביר לך את הדאטה של הווב סייט פה, בבקשה תסכם לי אותו, each bullet point should be concise, אוקיי, okay? תספק לי רפרנס וסאמרייז uh, this content for me. אני פשוט מבקש ממנו שיעשה לי סאמרי, אוקיי, okay, ועכשיו אני בעצם, כל, כל מה שצריך לעשות זה LLM נקודה invoke prompt, אוקיי, okay, אז פה אני באמת עובד מול bedrock לעוד 2-1 עם LLM prompt ומקבל חזרה תשובה. בזמן שהוא רץ, עכשיו מאוד חשוב לצייד שכרגע אני רץ מול bedrock במוט שנקרא on-demand יש לבדרוק מוד אחר שזה רזרבט אינסטנטס כזה שזה באמת capacity שהוא dedicated לכם ולכן גם הלייטנסי וגם הפרפורמנס משתנה. זהו ופה אנחנו גם נקבל את הסאמרי של האתר של מחבה, traditional -treat architecture, תיאור טריט ארכיטקצ'ר, ליפט אנשיפט מיגריישן, קלארד נטיב דיפלוימנט, קונטיינרס וקוברנטיס, פרוביקונס, אם הייתי מבקש ממנו בפרומט שיסכם לי את זה בעברית הוא היה מסכם לי את זה בעברית. עכשיו שראינו קצת עבודה עם, עם Generative AI אה, ובדרוק, אז יש לנו שירות אה, אחר שנקרא Amazon Code Whisperer, זה בעצם אסיסטנט שיושב בסביבות הפיתוח שלכם, הוא תומך במספר רחב של אה, ID's, דייס אה, והוא תומך ב-15 שפות תכנות פופולריות. אה, בעצם אני כותב קוד, ותוך כדי הוא נותן לי קומפליציינס אה, והשלמות, במקרה הזה אתם רואים פה הוא כותב parse פרס, אי-ס-וי, סטרינג, ונתון לליסט אוף סונגס. with position, ואז הוא ג'נרט לי את הקוד הזה בצורה אוטומטית. Mm -hmm. אני יכול, קוד uh, וויספרר uh, עצמו הוא אומן על קוד uh, בייס של אמזון, ובנוסף uh, חלק מהפיצ'רים שלו זה שגם הוא uh, מסתכל על הקוד בייס שלכם, ונותן לכם סוג'סטיונס מתוך הקוד בייס שלכם, זאת אומרת מתוך הקלאסים שלכם, מתוך הקוד שלכם, uh, וזה באמת יכול להאיץ לכם את כל, ה, את כל העבודה שלה. של התחלת עבודה מול הענן. נגיד אתם רוצים עכשיו לקרוא לבדרוק ואתם לא בטוחים איך נראה הסינטקס של קריאת ה-API, אז בהחלט קוד וויפר אתם יכולים לכתוב כזה קומנט, תייצר לי קטע קוד שקורא לבדרוק והוא יעשה לכם suggestions, אני משתמש בזה לא מעט כשאני כותב, כשאני כותב קוד אישית. הדבר הבא שאני רוצה להציג לכם זה משהו, זה שירות חדש של, של AWS שהושק בסוף שנה שעברה. שנקרא Amazon Q. Amazon Q יש לו הרבה שימושים, פה יש, אני מתאר פה ארבעה שימושים, uh, הרבה מהשימושים הם לא הם לא ממש לתחום הריסרצ' אוקיי, okay? כמו שיש לנו פה Amazon Q, your business expert, הוא בעצם יודע uh, למשוך מידע ארגוני uh, עם מעל 30 קונקטורים, נגיד Salesforce, sharepoint, data uh, web scraping files, ולייצר chatbot חכם שאפשר לתשל את המידע הארגוני שלי. אמזון קיו בתוך קונקט, קונקט זה שירות הקול סנטר שלנו, בעצם הוא יכול לשבת בתוך שיחה ולתת תשובות לנציג שהוא, שהוא יושב בתוך הקול סנטר, זה גם קצת פחות רלוונטי לאנשים בתחום המחקר, מה שכן רלוונטי זה בעיקר שני הדברים האלה, אמזון קיו is your AWS expert, בעצם מתוך VS Code, אם אתם רואים פה, יש לי פה אמזון קיו, יכול לפתוח ולשאול אותו שאלות איזה קוד אני רוצה, איך אני רוצה להעלות לענן, איזה API הכי נכון לקרוא, וזה Amazon Q בתוך ה-VS code. אבל מה שאני רוצה להראות לכם ולהדגים לכם זה ספציפית את Amazon Q בתוך Amazon QuickSight, <laughs> אמזון קווינסייט זה בעצם שירות ה-BI אנליטיקס שלנו, זה שירות שמציג דשבורדים ואנליטיקות ועושה רפרזנטציה מאוד יפה של הדאטה שלכם, ושם בפנים יש לנו את אמזון Q שאתם יכולים להתעשר אותו בשפה חופשית, והוא יכול לעזור לכם ליצור דשבורדים ולייצר אינסייטס מתוך הדאטה שלכם. אני אעבור עכשיו להדגמה של אמזון Q אז הדבר, זה, זה מה שאתם רואים פה, זה ה-UI של Quicksite, אוקיי? Okay? ב-UI של Quicksite אנחנו, כל אחד כשהוא יתחיל את הג'רני שלו, מתחילים את הג'רני בדרך כלל. מהשלב של הדאטה סט. אני נכנס לדאטה סט, אם אתם רואים טענתי כבר, כבר שני דאטה סטים מראש, אוקיי דאטה סטים סינתטיים כאלה, אחד זה נקרא סטודנט אנרולמנט והשני זה פרמסיוטיקל וקליניקל טריילס, אני בעצם אראה את הדמו שלי על הפרמסיוטיקל וקליניקל טריילס, אבל כשאתם תגיעו אתם תעשו ניו דאטה סט, כמו שאתם רואים יש פה הרבה הרבה קונקטורים, החל מהעלאת קובץ בצורת CSV או Excel, או ג'ייסון ועד שאיבת נתונים מסיילספורס ועד עבודה עם אמזון S3. למי שלא מכיר אמזון S3 זה בעצם שירות ה שלנו שמחזיק בעולם אקסה בייטים של דאטה ואנחנו רואים הרבה חברות בתחום המחקר שבאמת מחזיקות בתוך אמזון S3 עשרות פטות וגם מאות פטות של מידע. אז אתם יכולים לטוב את המדע שלכם מ-S3 או ממוצרים אחרים כמו דאטה בייסים, בין איזה סקוי סרבר, סנופלייק, דאטה בריקס, סרוויס נאו וכן הלאה. אוקיי, או כמו שאתם רואים יש לנו פה למטה את הדאטה הסטאטים הקיימים שלי כבר, שזה הפרמסיוטיקל והסטודנט אנרולמנט, שבעצם מה שאני יכול לעשות, אני יכול ליצור, לעשות ג'וין בעצם, להעלות שלושה דאטה סטים. ולעשות ביניהם איזשהו ג'וינט וליצור דאטה סט חדש מורכב יותר וגדול יותר ואני יכול לבחור אם אני רוצה ג'וינט מלפט טו רייט טו לב או דברים מהסוג הזה אז יש לי כבר דאטה סט טעון שזה הדאטה סט uh, של הפרמסוטיקלס אני יכול להסתכל עליו לראות מה הוא מכיל אני הולך לטופיק אני לוחץ על הפרמסוטיקלס אני יכול, להסתכל, אני יכול לפתוח את זה ולהסתכל ופה in what's in pharmaceutical and clinical trials. אז מה שיש לי פה בעצם זה adverse event category, נגיד tiredness, headache, nausea, vomiting, event ID, האם זה קרה uh, intermittent, continuous, גיל, איזה תרופה ניתנה, קוז'ליטי, uh, gender, והרבה הרבה מידע שהוא רלוונטי ל-use case, אוקיי? Okay? עכשיו שיש לי את המידע הזה אני רוצה בעצם להתחיל לייצר ממנו uh, ויזואליזציות. אז אני נכנס לאנליזס אני יצרתי פה כבר New Analysis, אני נכנס אליו. זה משהו שכבר יצרתי, אני הולך ל-New Worksheet. אוקיי, ואתם רואים, הוא ריק לחלוטין, אין לי פה שום דבר. פה למעלה יש לי build visual. עכשיו, Amazon Q הוא כבר, כבר יודע מה הקטגוריות של הדאטה שלי, והוא כבר נותן לי פה suggestions, של מה נראה לו מעניין, יעניין אותי. אז נגיד, אני כותב פה בשפה חופשית, אני רוצה דרג, אפקט, On a הוא כבר משלים לי, אז נגיד דרג אפקטון פרטיספנט, אני עושה לו בילד, הוא מייצר לי דאטה כזה, אתם רואים דרג A, פלסיבו דרג B, אני רוצה לשנות קצת את הגרפיקה פה, אני רוצה שזה יהיה פיי צ'ארט, אני רוצה להוסיף אותה לאנליזיס, אתם רואים יש לי פה גם משהו בירוק אמטי, זה קצת מעצבן האמטי, זה כנראה המידע שלי לא מספיק נקי, אני יכול ללכת לפה ואני לוחץ exclude empty אז אני בעצם מקבל חלוקה של פלסיבו, דרג A ודרג B. בוא נעשה visual נוסף, נגיד אני רוצה עכשיו unique number of uh, subjects by state, כי ראינו שיש שם state, and, uh, uh, נגיד, adverse, נגיד adverse event category בואו נראה אם זה משהו משמעותי אני עושה לו בילט, מקבל מידע טבלאי כזה שהוא קצת משעמם, אני בא לפה ואומר אני רוצה את זה בתור סאנקי דייגרם. ואני אוסיף את זה לאנליזס, ובעצם אני קורא פה אנליזס של בכל סטייט אלו תוצאות היו, ושוב פעם יש את הדבר הגדול הזה שהוא משתלט פה על רוב המסך, ששוב המידע הזה לא מטויב ולכן יש לי פה משהו של אמפטי. אז אני רוצה לעשות exclude empty. אוקיי, ועכשיו אני רואה שבעצם התופעות שהכי סובלים הן זה טיירדנס, הדייק, נוג'יה, סטאר מקולצר ווומטינג, ואני יכול להמשיך לתשל ככה ולהוסיף עוד ויזואליזציות. אחרי שסיימתי ואני נתתי פה בשיט הזה את אותן ויזואליזציות, total duration of Adverse EFFECTS, קוז'ליטי, סימפטמס בי דראג ואותו תו אנקי, אני יכול לעשות פה פאבליש, ובעצם לפאבלש את זה בתור דשבורד. ואת הדשבורד הזה אני יכול לחלוק או פנימית בתוך הארגון שלי, או עם עמיתים ברחבי העולם שיכולו להסתכל על זה, ויש פה גם פיצ'רים חדשים שהם בבטא, זה נקרא Data Story ו-Generative Capability, זה בעצם לא סתם שם לי דשבורד כזה אולי קצת משמים, אלא הוא ממש בונה מזה סיפור. כן, או, ממלא שם טקסט, הוא אומר הנה לפי הטקסט הזה אנחנו יכולים לראות שיש ככה וככה פיישנס ומרצף לי את הגרף תוך כדי הסיפור, הוא בעצם מייצר לי איזשהו סטורי סביב זה. אוקיי, okay, ואת זה אני יכול לפבלש חיצונית. אז זה Amazon Q בתוך uh, QuickSight. עכשיו, אנחנו ראינו איך לבנות ויזואליזציות, אבל מאיפה אנחנו משיגים את הדאטה? אז יש לנו שירות שנקרא AWS Data Exchange. השירות הזה uh, היום, בעצם השירות הזה נועד כן, ללקוחות uh, בקלות למצוא, לי, להירשם ולהשתמש ב-Tert-Py Data Sets בענן. היום ב-AWS Data Exchange יש לנו מעל 350 ספקי דאטה, שפיבלשו מעל 4,100 M� Data Product שזה מאגרי מידע, ח, חלקם הם עצומים ברמה של פטאבייטים של מידע, uh, מעל 2,400 מהם הם פרי, יש כאלה שהם free forever ויש כאלה שהם free trial, free trial יכול להיות לחודש, לשלושה חודשים, אוקיי, ואני יכול לצרוך אותם במספר דרכים שונות, או על ידי קבצים, או על ידי טבלאות, או פשוט בעזרת קריאות API. עכשיו השירות הזה, הוא גם נותן מענה לפרודיוסרס, בעצם ליצרנים של דאטה, אם אתם מייצרים דאטה, אתם יכולים להעלות אותו AWS Data Exchange ולשתף אותו אה, חינמית עם הקהילה, או לדרוש עליו תשלום, בעצם סאבסקריפשן פי. או בעצם מהצד השני של קונסיומרס, להירשם על הדאטה ולצרוך אותו בצורה קלה דרך הענן. סוגי הפרוביידרס והדאטה הם מאוד מאוד מגוונים, כן? החל מ-life expectancy ועד deoxide emission data ועד נתוני לוויינות אוקיי, okay, ממש מפות uh, גיאוגרפיות שמגיעות מלוויינים כמו Sentinel-1, Sentinel-3, RADSET, uh, LANDSET, הרבה סוגי לוויינות, uh, עד לנתוני שופינג ו ונתונים דמוגרפיים, uh, נתוני מזג האוויר כמו דאטה סט של ARR 5, שאני יודע שכל ה, מי שעוסק במטאורולוגיה משתמש ב-ARR 5, אז uh, גם יושב, ובעצם יש שם uh, אלפי אלפי דאטה סטים שאתם יכולים לצרוך ולהשתמש בהם. עשיתי פה פוקוס ספציפית על, על תחום הג'נומיקס, אוקיי? Okay? מעל 90 מאגרי מידע מתחום ה-life sciences, לדוגמה כמו 1000 genome project, uh, Human uh, Microbiome project, genome in a battle uh, והרבה אחרים. עכשיו שראינו איך אנחנו יכולים להשיג את הדאטה, ואיך, איך, חלק מהדאטה, ואיך אנחנו יכולים להראות את הדאטה, עכשיו אנחנו בעצם רוצים לקחת את הדאטה הזה ולעבד אותו, ליצור ממנו תוצרים חדשים ומשהו חדש, וכאן מגיע אמזון לייטסל פור ריסרצ' זה בעצם היכולת שלכם להרים אה, מחשב, אוקיי, מחשב מחקר בענן, אה, יש לו אה, כמה pre-installed applications, סיילב, ג'ופיטר לב, r וכן הלאה, והוא מגיע בשתי תצורות או בתצורת CPU או בתצורת uh, GPU. איך מתחילים עם, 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 עם Lightel for Research? בעצם זה פתרון בחמישה קליקים, אוקיי? וכתוב פה בסוגריים All-Most. למה all כי אתם צריכים שיהיה לכם חשבון AWS. אוקיי? ברגע שיש לכם חשבון AWS, אתם יכולים להיכנס פנימה, לעשות את הקליקים שאני אתאר עכשיו, ותוכלו לקבל בעצם תחנת מחקר עננית. Uh, ככה נראה ה-UI של זה בקונסול. אתם בוחרים region, בעצם אזור גיאוגרפי בעולם שבו תרצו להרים את המכונה, אתם בוחרים אפליקיישן, כרגע יש לנו חמש, אפליק... חמש... חמש אפליקציות מפובלשות, אובונטו, ג'ופיטר לב, סיילב, אר סטודיו ו-VS קודיום, אבל כמובן אם אתם מרימים אובונטו או כל אחד מאלה אתם יכולים להיכנס פנימה לאותו, לאותה מכונה ולהתקין שם מה שתרצו, אוקיי? כל המטרה של האפליקיישן האלה זה בעצם לחסוך לכם את זמן ההתקנה, כן? לא שזמן ההתקנה של ג'ופיטר הוא כל כך ארוך, אבל זה נועד להקל עליכם ובעתיד אנחנו נוציא אפליקציות נוספות. אז בחרתי פה ג'ופיטר לב, אני עובר לעמוד הבא, עכשיו אני בוא, נותן שם למכונה ובוחר פלן, בעצם בוחר אחד מששת האפשרויות האלה, שלושה סוגי מכונות CPU, שלושה סוגי מכונות GPU, כאשר מכונות ה-GPU החזקה ביותר יש לה 16VCPU, 64GGaRAM ו-NVIDIA-GPU T4. לפני שאני מרים את המכונה, אחד מהחששות שתמיד יש זה אה, כמה אה, זה יעלה לי בענן, אוקיי? אז אה, פה, לפני שאני בעצם מרים את המכונה, אני יכול לראות פה את ה-Hourly total cost. זאת אומרת, המכונה הזאת שבחרתי, שזה GPU2 extra large, תעלה לי 2.64 דולר לשעה. אני יכול להרים את המכונה, להשאיר אותה פתוחה שבוע, שבועיים, לעשות את ההרצות ואת המידולים שאני רוצה, ובסיום הפעולה להוריד אותה כאשר אני שומר את כל הדאטה שנוצר לי בצד, בתוך storage שהוא, שהוא לא נדיף. אני עושה start ובעצם מתחיל את המכונה. עכשיו כמובן עולה השאלה, מה קורה אם אני צריך משהו יותר חזק, אוקיי? Okay? זאת אומרת, מה שראיתם פה זה מכונה אחת עם gpu-t4, עם כמות CPU ו-RAM, יפה אבל מוגבלת. אז אם מישהו צריך משהו באמת משמעותית חזק יותר, אז יש לנו שיתוף פעולה הדוק עם אינווידיה כבר מ-2010, שם יצאה המכונה הראשונה שלו עם gpu של m 2050. היום יש לנו את האינסטנס, כן, את המכונה שנקראת p5, בעצם יש בה שמונה gpuים של h100. יש לנו גם G5 uh, עם A10G, uh, יש לנו P4 עם A100, ויש לנו מנעד רחב של GPUים uh, למגוון רחב של uh, תקציבים ו, uh, וצרכים. לפני שבוע גם uh, התפרסמה כתבה, okay, uh, ספציפית על שימוש, על, על כמה GPUים מדור האמפר והגרייס הופר, grace זה בעצם GPUים של A10 ו-A100, והופר זה ה-H100. Okay, זאת אומרת זה P4, G5 ו-P5 ובכתבה uh, נאמר שיש מעל uh, שני מיליון GPUים כאלה רצים על AWS. ש... Okay, וזה רק משלושת המשפחות האלה uh, יש לנו גם לא מעט מאח... מאחרים. ומה שנקרא זה Continuously uh, Rising. גם uh, לפני חודשיים הכרזנו שבמערך 2024 אנחנו נצא עם דור חדש של מכונות עם ה-GPUים הכי חדשים שזה L4, L40S ו-H200 שזה P5E. אוקיי? Okay? ובעצם אתם יש לכם את הגישה לכל המכונות האלה וה-GPUים האלה או במודל שאתם משלמים עליו ולוקחים אותו לתקופה ארוכה או גם במודל שאתם יכולים להשתמש בו בשביל להרוץ, להריץ איזשהו טריינינג ג'וב משמעותי למשך שבוע-שבועיים ואז להוריד, להוריד את המכונות ולא, ובעצם לא, לא לשלם עליהן יותר. מלבד השיתוף עם אינבידיה יש לנו גם uh, אנשי חומרה פה פנימיים ב-AWS שפיתחו סיליקונים ייעודיים לשלב הטריינינג ולשלב האינפרנס. טריינינג זה בעצם שאנחנו מאמנים את המודל ואינפרנס זה כשאנחנו מריצים את המודל ובעצם שולחים לו קריאות ומקבלים חזרה את התשובות של המודל. אנחנו רואים uh, שבשימוש בטרדיום ואינפרנס שאנחנו יכולים להגיע עד פי ארבעה טרופות uh, ועד פי 10 לורל לייטנסי. הגינג פייס ספציפית עשו בדיקה עם טרנינג ברט בשימוש עם AWS טרניום וקיבלו עד 72% פחות עלות מאשר uh, בבחונות gpu ועד פי 2.3 אימון מהיר יותר ובהרצה של אינפרנס של ברט עד 65% לורל קוסט ועד 50% פחות נכונות. חשוב לי לציין שזה לא איזשהו קסם שקורה, זה לא אתם לוחצים על כפתור וישר אתם, זה עובד לכם עם טרניום ואינפרנציה. בדרך כלל כל מי שעובד עם gpu'ים עובד עם ה-SDK של dvidia שזה קודה. על מנת לעבוד עם טרניום ואינפרנציה אנחנו צריכים לעבוד עם ה sdk של, של AWS שנקרא Neuron, Neuron sdk. Uh, יש התאמות שצריך לעשות בקוד, אנחנו, יש לנו כלים ואנחנו מנגישים הרבה, הרבה כתבות והרבה בלוגים והרבה uh, בעצם עזרה uh, על מנת uh, לעשות את ההתאמות האלה אבל עדיין יש התאמות נדרשות שצריך לעשות בקוד על מנת להיות מסוגל להריץ על uh, הצ'יפסטים האלה. אבל למי שיש ווקלודים משמעותיים או טריינינג uh, מאוד משמעותי ויקר זה בהחלט השקעה שהיא משתלמת, כמו שאתם רואים מבחינת העלויות והזמן ריצה. איך אני עושה בזה שימוש, אוקיי? Okay. אני עושה בזה שימוש בידי שימ... שירות שלנו שנקרא Amazon, uh, SageMaker, SageMaker היא בעצם השירות שלנו שהוא נותן לכם end טו אנד, uh, Machine Learning, uh, יכול להיות פיתוח Machine Learning, החל משלב הלבלינג uh, וטיוב המידע. עד לשלב בניית, בניית הקוד להרצות המודל וריצות קטנות, איתרציות קטנות של, של טריינינג ועד לריצות הטריינינג הגדולה, היקרה והמשמעותית של אימון המודל ובסופו של דבר אפשר לעשות פיינטיונינג tuning למודל, שיפור של המודל ופיבלו שלו בתור managed Endpoint. בעצם כל ה-life של המודל מהשלב של לפני המחקר תוך כדי אימון ולאחר מכן מתבצע בתוך אמזון סייג'מאקר, איתן סלע, ה-AI.MS. Specialist שהגיע אחריי יצלול יותר תוך אמזון סייג'מאקר, בגלל זה אני פחות uh, רוצה להתעכב על זה, אני רק רוצה להגיד ש, באמזון סייג'מאקר, כמו ששמעתם גם בה, uh, בהתחלה, עצם החברות הגדולות בעולם עושות בו שימוש, לאמן את המודלים המתקדמים בשוק, חברות כמו Stability AI, okay, אוקיי, שיש, שיש להם את הבוזל של uh, image to text, טקסט uh, אימג' uh, 21 Labs, אסטרה זניקה, פרארי, טריאם, דאו ג'ונס ורבים אחרים משתמשים בסייג'מאקר. Uh, את המודל של פלקון, uh, ה-180 ביליון פרמטרים שלו, אימנו אותו בעזרת סייג'מאקר בשימוש ב-3000 GPU'ים, והרבה מודלים אחרים גם שאתם רואים, נתקלים בהם בהאגינג פייס, במקומות אחרים. מאמנים אותם על Amazon SageMaker שהיום זה בעצם הפתרון המוביל לאימון והערצת מודלים. מבחינת ה איך נראה AIML ב-AWS אז הוא מורכב משלוש שכבות, השכבה התחתונה זה בעצם שכבת ה-CPUים, עם, עם ה-Custom Silicon שלנו שכבר עברנו וראינו אותה השכבה שמעל זה אמזון סייג'מאקר זה בעצם הסטודיו שלנו, השירות שלנו שבעצם מאמנים ובונים את המודלים, יש פה כזה טאם תמב"ם ירוק, אבל היית מנסה לה... ירחיב על הנקודה הזאת. ומעל השכבה הזאת יש לנו את שכבת ה-AI Services, כאשר ב-AI Services, על ה-Generative AI עברנו, כמובן כשאני אומר עברנו, כל קובייה פה אפשר בקלות לעשות יום עיון שלם של שמונה שעות עליה, עם מעבדות, עם Deep Dive, אז כשאני אומר עברנו, ככה, הבנו בערך מה יכולות, אבל יש עוד הרבה לאן לצלול. מה שכן, מה, ש, מה שלא דיברנו זה שכבת ביניים הזאת. שכבת ביניים הזאת אלו בעצם שירותים שנקראים AutoML. אנחנו, אנחנו בתור דוגרס, בשיחות שלנו עם חוקרים, בשיחות שלנו עם, עם ארגונים במשק, ראינו שהם לפעמים רוצים לצרוח ולקבל שירותי Machine Learning בצורה נוחה, אוקיי, okay, בתור API. מבלי להרים עכשיו קומפיוט, מבלי לאמן מודל, ולא רק יש להם את הזמן ואת האמצעים ואת הידע. לכן אנחנו באנו ואימנו מודל במגוון תחומים, ואנחנו חושפים אותם בתור API עם, uh, נוחים, קלים לשימוש, עם uh, עלויות שהן מאוד predictable. ספציפית אני רוצה להתמקד פה באיזשהו דמו של ספיץ', אוקיי? Okay. Uh, יש לנו שירות שנקרא Amazon Transcribe, זה, זה שירות שעושה... speech to text, זה ה-UI של Transcribe, אני יכול להגיע פה ל- Transcription Jobs, זה כל מיני ג'ובים שהרצתי, אני עושה פה קריאי-ט-ג'וב, נותן לה שם חדש, New Job ICC, אני יכול לבחור באיזה שפה בעצם זה רץ, הסרטון, או שאני עושה פה Automatic Language Identification, אני עושה פה Automatic Language. במודל אני יכול לבחור בעצם מודל משלי או לבחור איזשהו קאסטום מודל שאני האמנתי, אני בוחר את הג'נרל מודל של טרנסקרייב, שג'נרל מודל של טרנסקרייב uh, עבר שיפורים משמעותיים והוא עכשיו uh, אחד המודלים המובילים ובאים פה דאטה אני עושה בראוז s 3 זה בעצם הבקט שלי ואני בוחר פה את הסרטון שעליו אני רוצה להריץ, אני בוחר פה איזשהו סרטון של טנקיסטיות מערוץ 12 איזושהי כתבה, אני עושה פה choose, אני רוצה שייצא לי בסוף קובץ srt כתוביות, עושה פה next, אני משאיר הכל על default, יש פה זיהוי דוברים, עושה פה, אפשר לעשות Speaker partitioning עד עשרה, אין בעיה, ואני עושה Create Job. אוקיי, okay, עכשיו זה מתחיל לרוץ. בזמן שזה רץ אני אראה לכם פה סרטון אחר שעשיתי לו לא... טרנסקריפשן כבר ואז גם נראה את התוצאות של הסרטון הזה. יש, יש לנו איזשהו ובינאר שהרצנו, ובינאר של שעה על משין לרנינג. שלום לכולם וברוכים הבאים לוובינאר Managing Your M.L. Development Life Cycling. אתם שומעים אגב את הסרטון? Okay. אתם שומעים את הקול okay. של הסרטון? כן. Okay. כן. Okay. Ah. שמי ניצן ואני מצוות השיווק של AWS בישראל. אני אפתח את זה פה. אנחנו שמחים שהחלטתם להצטרף אלינו לוובינר הראשון מתוך סדרת ה-AI ו-ML שלנו, שכוללת ארבעה וובינרים, ארבעה וורקשופים ושני ימים יהודיים שעוסקים ב-AI ו-ML על AWS. רגע, אני אעצור את זה. אני אחזור לפה. שלום, ברוכים הבאים. וובינר שמי ניצן, ואני מצטער את השיווק של AWS בישראל. אנחנו שמחים שהחלטתם להצטרף אלינו לוובינר הראשון מתוך סדרת ה-AI ו-ML שלנו, שקוראת ארבעה וובינרים, ארבעה וורקשופים ושני ימים ייעודיים שעוסקים ב- ובעצם הנה הטרנסקריפשן uh, של כל הוובינר הזה של השעה, אוקיי, okay? עם עברית ואנגלית מיקסט. הפרוטפוליו של AWS בנושא של Machine Learning מחויק לשלושה חלקים, כמו שאתם אומרים, הסך החלק העליון נשמע לכם מוכר השלושה חלקים, נכון? זה בדיוק השלושה חלקים שאני דיברתי עליהם, אז זה גם הופיע בוובינר, <laughs> בעצם אחלה, השלב של ההרדוור, השלב של, של הסייג'מאקר והשלב של השירותים המנוהלים, של שירותי ה-AutoML, זה בדיוק מה שמציגים גם בוובינר הזה. אם אנחנו נחזור לטרנסקריפשן ג'וב שלי, אז זה עדיין בפרוגרס, הטרנסקריפשן uh, ג'וב הזה של השעה, כמו שאתם רואים, הוא קריאטד ב-22, 322 והוא הסתיים ב-325. זאת אומרת, לקח לו שלוש דקות לסיים טרנסקריפשן ג'וב של שעה. זה עדיין בפרוגרס, זה עוד מעט יסתיים, אנחנו נוכל לראות את, ה את התוצאות של זה, okay, ואז זה יהיה, יהיה גם מוכן לנו. עכשיו, פה אני בעצם עובד דרך ה-UI. כל מה, שאני, כל מה שאתם רואים פה שאני עושה דרך הקונסול אפשר לעשות דרך API'ים בקלות מג'ופיטר נוטבוק קריאות API מאוד פשוטות לטרנסקרייב עם, עם, עם הקובץ וקבל חזרה את התמלול בעצם בעברית. אוקיי okay, הנה אני רואה כבר שזה הסתיים, זה לקח לו קצת יותר משתי דקות וזה בעצם מדבר על הסרטון הזה. נצטר, לגמרי. הסרטון הזה. ...הגר, הילה, טל שרה, מיכל, קרני, אופיר ותמר. רק בנות 20, פלוס מינוס, אבל הטנקיסטיות האלו והחברות שלהן לפלוגה עשו בשבעה באוקטובר היסטוריה. האנשים הראשונות בישראל, כנראה בעולם כולו, שלחמו בקרב שיריון, קרב הרוי שבו הרגו עשרות מחבלים ויצילו קיבוץ שלהם. אוקיי. הצילום הזה, שמתפרסם כאן לראשונה, וכמו שאתם רואים, אז אפשר לצרוך את זה בקלות דרך ה-UI. זהו, אז עבר, כמו שראיתם פה, אז יש לנו גם, באותה צורה אפשר לצרוך גם את שירותי ה-computer vision בקלות ואת שירותי ה-translation, גם דרך ה-UI או בצורה קלה דרך ה-API. ועכשיו שראינו את זה, אנחנו נצלול קצת יותר לתוך Amazon SageMaker, ואני אעביר את המצגת בעצם לאיתן סלע שגם יציג את עצמו וגם יציג את החלק הבא. שלום, תגידו לי שרואים את המצגת, רואים את המצגת? כן. מעולה, אז שלום, אני איתן סלע, Machine Learning Specialist Solution Architect בצוות הישראלי של AWS. אני עובד עם לקוחות AWS בישראל על Workloadים של Machine Learning, ארכיטקטורה ועזרה טכנית. אז בואו נדבר קצת על סייגמקר, אני כזה רוצה לקצר בשקופיות ויותר להראות כזה מסכים אמיתיים ודוגמאות קוד, אז כמו שבעצם שמעתם לפני כן, אז יש שלוש שכבות ב-AWS, שכבת, שכבת AI Services, ML framework ו-Infrastructures, זה בעצם PC2, ו-ML platform, עכשיו בעצם למה, שזה סייגמקר, אז למה צריך את סייגמקר? אז באמת AI Services זה מאוד קלים לשימוש ולצריכה, זה קריאת API אה, לאנשים, פרסונות שלא אה, בהכרח יודעים אה, להשתמש במשין לרנינג ו-EC2 בעצם זה מאוד קל אה, להרים EC2 אה, אה, עם CPU, GPU ולהתחיל לאמן מודל אבל באמת 90%, אחוז, 95% מהפיצ'רים והסרוויסים שמפותחים בארמזון באים כפידבק מלקוחות והרבה לקוחות באו ואמרו לנו, תשמעו, אני עכשיו רוצה לאמן מודל, אני צריך להרים EC2, אני כזה קשה לי, אני לא יודע איך בדיוק מרימים, אני צריך לעשות SSH של המכונה, אני צריך להתקין uh, Dependency של פייתון, ג'ופיטר נוטבוק, אני צריך uh, לאמן את המודל, uh, להתיק את הדאטה, צריך להעתיק את הדאטה, את האינפוט דאטה לשם, את הטרנינג דאטה, לאמן את המודל, uh, עכשיו אני לא רוצה שהמכונה תקשר אני לא רוצה שהמכונה תישאר באוויר אה, סתם ברגע שהמודל אה, שסיימנו לאמן אותו ואז אה, סתם לבזבז כסף, אז אני רוצה משהו שיעתיק את המודל החוצה אה, והמכונה תיכבר אוטומטית אה, אז איך עושים את כל זה? בעצם באמת בשביל זה יש את סייג'מאקר שזה שירות מנוהל שבא להקל על דאטה סיינטיסטים ומשין לרנינג אינג'יניר את כל העבודה של אה, כזה עבודה עם דאטה, בניית מודל, אימון וטיונינג שלו ודפלוימנט באמת הכל בצורה מנוהלת בלי להתעסק עם לעלות שרתים ולהוריד שרתים וכל מיני כאלה דברים מורכבים וסביב זה יש המון שירותים כאלה שעוזרים סביב Machine Learning אז בעצם SageMaker זה המטרה היא להקל על ה-ML בילדר זה בעצם Data Scientist או מל אינג'יניר את העבודה שלהם הם רוצים להאמין מודלים לעשות deployment בצורה מהירה לפרודקשן באמת בצורה קלה ומצד שני יש את ה-IT או DevOps שרוצים uh, לראות שהכל בשליטה uh, של דאטה סיינטיסטים לא סתם עכשיו מרימים אינסטנסים עם GPU מאוד יקרים שלא אמורים לעלות או שהם ניגשים למידע שרק הם אמורים uh, לגשת אליו אז בעצם זה כזה שילוב של ML M.L.Bילדר שיעשו את העבודה שהם יודעים לעשות הכי מהר שאפשר uh, ו- DevOps ו- Cloud IT שיפקחו עליהם ויהיה להם את הביטחון שהם באמת עובדים כמו שצריך אז הרבה פעמים שרואים את סייג'מאקר כזה אומרים לא זה נוטבוקים זה, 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 זה כל מיני yeah. קוד זה I דברים know. אז באמת בואו נעשה קצת סדר מה, מה כולל סייג'מאקר וכמו בצבא בעצם גם פה מתחלק לשלוש קומפוננטות uh, uh, אז דבר ראשון זה אינטגרייטד וורקבנץ זה בעצם ID uh, מנוהל שאפשר לעבוד בו אנחנו עכשיו נראה את סייג'מאקר סטודיו שזה uh, בעצם מקום שאפשר uh, Um, לעבוד עם, עם נוטבוקים, עם ג'ופיטר נוטבוק, ונראה שפיצ'ר חדש שנקרא קוד אדיטור, בעצם VS vscode uh, מנוהל uh, בענן, בסייגמקר, שאפשר ממש לעבוד ID, <coughs> עם איי uh, עם עם דיבאג וברקפוינטס והכל. דבר שני זה מנג'ינס פור אז בעצם לא חייבים להשתמש בנוטבוקים או ב-vscode vs מנוהל בסייגמקר, אפשר גם להשתמש מ-VS code אצלכם, או מ-PyCharm, או, או מ command line ובעצם לשגר בקריאת API כל מיני ג'ובים בסייג'מאקר. נגיד עכשיו אני רוצה לעשות אימון של lagging face, כזה, אימברט על sentiment analysis. אז אני יכול ממש בקריאת API בכמה שורות קוד, בעצם להגיד לסייגמאקר, בוא עכשיו תאמן לי בענן, במשך כמה שעות, עכשיו סנטימנט uh, אנליסיס, uh, כזה מודל. ובעצם סייג' יש לו תשתית שאנחנו ננהל את כל האימון או deployment של מודל עבורכם ובעצם כשהאימון מסתיים אז הריסורסים יורדים אוטומטית. ודבר אחרון זה מנאג' טולינג, מנאג' טולינג כל דברים כזה תומכים במשין לרנינג כמו כזה יכולת של אטרו אמייל או יכולת של שיתוף נוטבוקים בין דאטה סיינטיסטים כל מיני אקספירימנט, כמובן ניהול ניסויים, איך מתעדים את הניסויים, איך, איך עושים ויזואליזציות שלהם, כל מיני מוניטורינג של מודלים בפרודקשן ועוד יכולות. עכשיו השקף הזה הוא באמת שקף שבא להראות את היכולת של סייג'מאקר, הוא מאוד אוברוולמינג, הרבה טקסט, הרבה שירותים, מאוד מבלבל, אבל בגדול יש פה שתי מטרות. אז באמת סייג'מאקר בנוי בשביל uh, העבודה של הכנת הדאטה, הוא ממש הוא ממש מקיף את העבודה הקלאסית של... דאטה uh, סיינטיסט, אז דבר ראשון זה הכנת הדאטה, דבר שני זה בניית המודל, דבר שלישי זה הטריינינג וטיונינג שלו, ודבר רביעי זה דפלוימנט ומנג'מנט שלו, גם אחרי שעושים דפלוימנט צריך בכל זאת uh, לנהל אותו בפרודקשן וגם זה צריך לזכור, uh, ומה שחשוב להבין פה באמת יש הרבה שירותים, הרבה מאוד פיצ'רים אבל הם בעצם decap הם לא תלויים אחד בשני, יש לנו הרבה לקוחות שנגיד מאמנים מודל בסייג'מקר, כזה <בונים>, בונים אותו עם הנוטבוקים ומאמנים בסייג'מאקר אבל בסוף עושים לו deployment ב-IoT devices לצורך העניין או on-premise כי יש להם כל מיני מגבלות של latency יש כאלה שיש להם מודלים מאוד פשוטים כזה של, כזה של מודלים של linear regression כל מיני מודלים שימנו ממש אפילו על מחשב ועושים deployment בסייג'מאקר כי מאוד קל כזה לעשות deployment ולהגיע לרמה של production ו-deployment <דיפלויימן> <דיפלויימן> באמת בסקייל. אז לא נעבור פה על כל השירותים ועל הכל, ממש חשוב באמת להבין שתשתמשו במה שטוב לכם. מה שאני באמת רוצה להראות פה זה כזה קצת מכל, מכל כזה קובייה. בעצם אני רוצה לראות את ה-ID, את סיידג'בקר סטודיו. אני רוצה לראות, להראות לכם איך עושים אימון בקלות בסיידמקר ואיך עושים deployment בקלות. אז בואו נעבור ל... בעצם ל-Cons, אז מה שאתם רואים פה זה בעצם סייג'מקר סטודיו, זה ID מנוהל בענן של, למשין לרנינג, הוא כולל, אחד הדברים שהוא כולל זה גם יכולת להריץ ג'ופיטר נוטבוק, אבל לא רק, אלא הוא כולל עוד כל מיני דברים, סביב, לדוגמה, סביב עולם הדאטה, כל מיני דאטה רנגלר, זה שירות שמאשר כזה בצורה ויזואלית לעבד מידע, כזה להכין מידע פיצ'רים, פיצ'ר סטור, יכולת לעבוד על קלאסטרים של הדופ, של EMR, AutoML, Experiments, Notebook Job, זו אפשרות להריץ נוטבוקים מתוזמנים, SageMaker Pipeline, שאני אראה מה זה, זה בעצם MLOPS, כזה בצורה קלה, כל הנושא של מודלים, איפה רושמים מודלים, Shared Model, כל מיני המלצות על ביצועים של מודלים, איך עושים Deployments, ובאמת יש פה הרבה דברים שלא נצלול אליהם היום. אלא באמת אני רוצה להראות את הפונקציונליות הבסיסית, אחת שיש, מיני רבים שזה נוטבוק, אז אנחנו בעצם מציעים uh, כזה גישה של ג'ופיטר uh, לב, uh, של הרצת נוטבוקים, שמה שיפה פה בעצם אני כזה מריץ את הניסוי שלי, uh, אני יכול כזה uh, לעבד דאטה סט, לעשות אקספלורטורי דאטה אנליסיס, לצורך העניין אני יכול פה עכשיו להריץ כזה פרי uh, פריפרוססינג, כזה פיצ'ר אינג'ינירינג אני יכול לאמן מודל, הכל לעשות ב-notebook, ו... ו... וזה לגמרי אפשרי למי שאוהב לעבוד עם נוטבוקים. אחד הדברים היפים פה בעצם שיש ב-StageMaker Studio, uh, זה אפשרות לשנות את הקרנל ואת הקומפיוט. אז פה אני עובד עם טנסור TensorFlow, אז אני יכול להשתמש בקרנל של טנסור TensorFlow. בעצם סייגמקר מספק הרבה מאוד קרנלים מוכנים כבר עם תלויות מותקנות, אז אתם רואים טנסור פלור, 2, 2.1.1. נוספלו 2.1.0, באמת בהרבה מאוד גרסאות, אותו דבר כמו פייטורץ', יש פייטורץ' 2.0.0 ופייטורץ' 1.13, ובאמת אפשר לבחור מה שרוצים, בקליק אחד אני יכול לבחור את הקרנל שאני רוצה, ויש לי את כל התלויות כבר מותקנות ואני יכול ישר להתחיל בעבודה. עוד מקרה שיכול להיות, זה שבאמת עבדתי עם דאטה סט, עכשיו ראיתם, פה אני, מתעס... פה אני בעצם עובד עם T3 מדיום. T3 מדיום זה אינסטנס כזה עם אינסטנס מאוד קטן וגדול, אני רואה פה כזה את האינסטנס שאני משתמש בו, זה אינסטנס שעולה חמש סנט לשעה, יש לו שתי vcpu באמת קטנצ'יק ומעט מאוד זיכרון, אבל אני פה בלחיצת כפתור יכול להגיד, היי עכשיו אני רוצה לאמן מודל כזה יותר גדול עם gpu אז אין בעיה, אני יכול לקחת עכשיו ML, G4DN, שתי אקסטרלארדג, ללחוץ סלקט, והקרנל יתחלף לי, ועכשיו ממש בלחיצת כפתור, אני, לא, אני יכול עכשיו לעבוד עם GPU, ולאמן את המודל ולעשות את זה מה שאני רוצה. אז זה פיצ'ר באמת יפה של סייג'מאקר סטודיו, גם הסטורג' מאחורי זה בעצם זה על EFS, Amazon Elastic File system אז אתם לא צריכים לדאוג לזה, הוא גודל באופן אוטומטי, אתם יכולים לראות את כל הקבצים שלכם כאן, הם נשארים, אתם יכולים להחליף קרנלים והקבצים יישארו ותוכלו לגשת אליהם אבל הרבה אומרים אתם תמיד מעודדים AWS, תמיד מעודדים שימוש בנוטבוקים, אבל זה לא, לא בדיוק ככה ואני רוצה לתאר תרחיש עוד כזה שיכול לקרות, אז פה אני באמת עשיתי אימון, זה אימון מאוד מאוד קטן על דאטה סט מאוד קטן ובעצם אני יכול לאמן על T3 מדיום אבל אני גם משלם על הזמן שהאינסטנס פה באוויר ומה אם היה אפשר באמת כזה לכתוב קוד אה, ב-PyCharm ב-ID כמו שאני אוהב אה, כי אני רגיל לעבוד כזה עם breakpointים פוינטים pycharm ומתי שהקוד נהיה כזה יותר גדול להריץ אותו בענן אז פה באמת מה שאתם רואים פה זה אתם רואים כזה פונקציה שקוראים לה train הגינג Face Model, בעצם היא מאוד סטנדרטית, מה שאני עושה פה זה אני מקבל כזה דאטה סט אה, ש, של IMDb, אני אראה איפה אני מוריד אותו ואני רוצה לעשות פיינטיון על דיסטילברט ברט, בייס אנד קייסט, הקוד פה הוא קוד רגיל של טרנספורמרים, יש לי טריינר טריינר, סייב מודל, הכל מאוד רגיל ופה באמת במיין אני כזה מוריד את הטוקנייזר, אני עושה לואוד של דאטה סט של IMDb אני קצת מצמצם אותו, שהאימון יהיה יותר מהר, ואני מכין אותו, ואז קורא לטריין הגינג פייס מודל. אבל, אני מאוד אוהב לעבוד עם פייט שם, אבל המק שלי הוא מחשב מאוד חלש, בקושי יש לו זיכרון ובטח אין לו gpu, אז אם אני אריץ את זה פה במחשב, זה לא ירוץ וסתם חבל לי על הזמן. אז משהו יפה שאפשר לראות, זה שהפונקציה עצמה אולי ירצו את הקן במחשב, על דאטה סט ממש קטנצ'יק, לראות שזה רץ, וכזה הכל עובד. אבל עכשיו אני רוצה להריץ כזה יותר אפוקים ועל הדאטה סט המלא שפה על המחשב זה לא ירוץ. אז מה שעשינו, באמת איך אפשר עכשיו לעבור לאימון בענן, הרבה לקוחות אמרו יש לכם כל מיני אובייקטים, אסטימטור שצריך לעשות התאמות וכל מיני דברים בשביל שקוד ירוץ בסייג'מאקר, אז עכשיו פישטנו את זה מאוד. מה שצריך בשביל שעכשיו הדבר הזה ירוץ בענן זה פשוט לשים אנוטציה של רימוט. אם אין סטינגס, סטינג זה איזה דיקשנרי כזה שאומרים לו, כזה להשתמש ב-IM רול מסוים, רול זה בעצם ההרשאות של היוזר שמחובר פה למחשב להשתמש במשאבים של AWS, אני נותן לו Instance Type, שזה MLG5 Extra Large, שזה Instance עם GPU-A10, ונותן לו Requirement TXT שנמצא פה עם ממש כל הדרישות של Transformers, Data Set וכל הדברים וזהו, ברגע שנתתי את הסטינגס הזה, ונתתי את האנוטציה של רימוט, הדבר הבא שאני צריך לעשות, זה פשוט לקרוא לפונקציה, והיא תרוץ בצורה שקופה בענן. אני יכול לראות פה את ההרצה של זה, אני יכול לראות שאני מוריד פה את הדאטה סט. ענות עוד דקה. אוקיי. אני רואה פה את הדאטה סט, ובעצם מה שקורה, כל האימון הזה רץ בענן, ובעצם אני ממש רואה שאני עושה אינפרנס, כזה... I love using SageMaker, label אחד פוזיטיב וזה רץ בענן. עכשיו כל הדבר הזה זה בעצם מנוהל, אני יכול ללכת ל-SageMaker קונסול ולראות את הטריינינג ג'וב, ממש לראות כמה זמן זה לקח, 579 שניות, איפה הדאטה היה, אני יכול לראות לוגים והכל, GPU, הלוגים של האימון, אז ככה שהכל מנוהל. עוד דבר אחרון, באמת לגבי פייפליינים, אז הרבה פעמים אני רוצה להפריד פייפליינים לפרי פרוססינג, טריינינג ואבליואציה, אז גם פה יש לנו כזה אנוטציה של סטאפ, אני יכול להגיד שיש לי דאטה פרוססינג וקוד סטנדרטי בפייתון, אני יכול להגיד שיש לי סטאפ של מודל טריינינג וקוד עם סטאפ כזה וקוד בפייתון, ואותו דבר אבאליואשן, ובסוף לבנות כזה פייפליין לש לשרשר את הצעדים האלה. ואני פשוט מריץ את זה ויכול ממש לראות פייפליין כזה שלם של דאטה פרוססינג, אני יכול לראות את הoutput, logs, הכל. זה טוב באמת שרוצים לעשות את הסכיר כזה יותר אה, מודולרי. אז זה באמת יכולות בסיסיות. אה, אתם פה תוכלו לסרוק את ה... בעצם גיטה בריפו, הדוגמאות שהראיתי, הם דוגמאות שהם נמצאים בגיטה בריפו. אה, יש גיטה בריפו שמראה איך להריץ את ה-local code, כזה ב-sage maker, training job. יש... MLOPS וורקשופ שמראה איך לעשות MLOPS נכון עם סייג'מאקר ויש גיטה בריא פה עם כל הדוגמאות של אמזון סייג'מאקר זה יהיה בהקלטה ותוכלו לסרוק את זה זהו אני הייתי איתן סלע ובאמת אני מודה לכם על הזמן ומקווה שתשתמשו בסייג'מאקר תודה רבה תודה רבה לאיתן ועכשיו אנחנו נעבור לחיים ראנט שהציג את עצמו אוקיי, okay, שנייה אחת, אני אשתף רק את השקפים. אוקיי. רק תאשרו לי שאתם יכולים לראות. כן, אנחנו רואים. אוקיי, אז שלום, קוראים לי חיים רנד. אני מפתח אלגוריתמים בחברת נובילאי. לא עונג לי להיות פה איתכם היום כדי לדבר על נושא שהוא הייתי אומר שהוא קרוב לליבי של אופטימייזינג קלאוד מל. אני עובד במובילאיי במשך שש שנים בערך בתפקית, בתפקיד שמפתח אלגוריתמים ואזור ההתמחות שלי הוא מה שנקרא cloud based ml זאת אומרת אימון הושתות בקלאוד. מה שאני עושה ביום-יום זה בעצם לוקח רשתות או יותר נכון האפליקציות שמאמנות רשתות ומתאים אותן לרוץ בענן באופן שהוא כמה שיותר אופטימלי. כאשר אני אומר אופטימלי אני מתכוון מבחינת המהירות של האמון ומבחינת העלות שלו. בשנים האחרונות אני התחלתי לכתוב ולשתף את הלמידות שלי בתחום הזה כאמור מה. חמש-שש שנים האחרונות uh, uh, באינטרנט. אני שיתפתי פה לינק uh, uh, לבלוגים שלי, אני מאוד מאוד אשמח אם תבקרו שם. הרבה מהדברים ש, שאני הולך לדבר עליהם היום, למעשה כל הדברים שאני הולך להציג פה הם, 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 הם כתובים שם. Um, um, ואני גם uh, מדי פעם uh, אכלול גם פוינטרים לאותם הבלוגים. עכשיו יש לי uh, אנימציה חשובה אז חשוב לי להדגיש אני לא עובד של AWS זאת אומרת אני לא פה כדי לשווק איזשהו מוצר אני פה כדי לשתף בנקודת מבט אה, מצומצמת של צרכן אה, קצה אה, צנוע אה, בתקווה שזה יעזור לכם שזה יעזור לכם במסע שלכם אה, אל עבר הענן. אוקיי, okay. הנושאים הנושא שאני רוצה לכסות ככל שהזמן יתאפשר והזמן הולך ועוזר אני רואה, זה א', למה בכלל לאמן בענן, ב', מהם מה הצעדים וההתאמות שצריך לבצע כדי לעבוד בענן. אני רוצה להציג כמה דוגמאות אופייניות לסוג של בעיות שמאפיינות עבודה בענן, מאפיינות רק עבודה בענן. ובראשן הבעיה שאותי מעסיק באופן יומיומי, הבעיה שהוא הייתי אומר אזור, באזור הפאשן שלי, וזה כמה, איך אפשר לצמצם ככל הניתן את העליות של הפיתוח של ML בענן. אמר מראש, כאילו, תחום ההתעסקות שלי הוא בעיקר באימון של רשתות גדולות, ואני יודע שחלק מהנוכחים פה הם מתעסקים בהיבטים אחרים של פיתוח, פיתוח AI, אני חושב שרוב הדברים שאני הולך להגיד, אומנם אה, מתייחסים באופן אה, פרטני לאימונים, אבל אני חושב שהם נוגעים באותה מידה לכל פעילות אה, או פיתוח של AI שעושים בענן, ולמעשה יכול להיות גם שלכל של, פיתוח באופן כללי שעושים בענן. אז אני חושב שזה באמת רלוונטי לכולם. אז שוב, המטרות שלי הם קודם כל להעלות את המודעות של ה-value, ההזדמנות הגדולה שיש במעבר לעבודה בענן. אני רוצה גם להעלות את המודעות לסוג הבעיות שמתעוררות ברגע שהם לענן, ובעיקר אני רוצה לעודד אתכם ללמוד יותר, כן? אנחנו הולכים לגע, לגעת בקצה הקרחון, וחשוב מאוד שתשקיעו מאמצים בלימוד. ‫כל ההיבטים השונים של, של המעבר הזה. טוב, בואו בוא נתחיל עם הלמה. יש כל מיני סיבות לאמן בענן. אני פה בחרתי את אלו שמדברות אליי אה, אה, יותר מכל. קודם כל, אקססיביליטי. ‫ענן מאפשר לך נגישות למגוון רחב מאוד של מכונות וסביבות עבודה מוכנות אה, לעבודה. בענן אתה יכול לעבוד על GPUs הכי חדשים. עם הדרייברים הכי מעודכנים והסופטור סטאקס הכי מעודכנים. אתה יכול לעבוד על GPUs קטנים, GPUs גדולים, אתה יכול לעבוד על GPU בודד או על מלטי, מולטיפל ג'י או על מולטיפל אינסטנסיס, אתה יכול גם לעבוד על מכונות ייעודיות לפיתוח AI כגון מה שדניאל הציג, הטרניום והאינפרנצ'ה, ועוד ועוד. והחלק הכי טוב זה שאתה לא צריך להשקיע כלום בכל הבלאגן הזה של אתגון של דרייברים, התאמה של גרסאות, החזקת המערכות, את כל הדברים האלו אתה מקבל אה, אה, בחינם. אז זה, זה הדבר הראשון, ה-accessibility, ההנגשה. הדבר השני זה ה-scalability. כשאתה עובד בסביבה לוקאלית אתה, אתה למעשה חס חסום בפיתוח שלך על ידי מספר ה... Uh, GPUs או החומרה ש, שיש לך ברשותך. אם לצורך העניין יש לך GPU אחד, אתה יכול להריץ רק uh, ניסוי אחד, רק אקספרמנט uh, uh, אחד, לעבוד רק על סט uh, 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 אחד של היפר פרמטרס. בענן אתה יכול להרים כמה ניסויים שאתה רוצה, ואתה יכול גם להאיץ כל ניסוי על ידי זה שתריץ uh, אותו על הרבה מאוד GPUs או הרבה מאוד מכונות במקביל. אני יכול להגיד שאצלנו במוביליי למשל, היכולות האלו של הסקלביליטי אפשרו לנו לצמצם פיתוח של חודשים ארוכים לכדי ימים או שבועות בודדים. אז זאת יכולת שבעיניי היא מאוד מאוד חשובה, עוד אה, סיבה טובה לשקול מעבר לקלאוד. המיני על המעבר לענן יכול להיות גם קשור לתשתיות הנלוות. אה, לפעמים אנחנו מאמנים רשתות שדורשות כמויות עצומות של דאטה, פטאבייטים לצורך העניין, בעבר אימנו כמויות של דאטה שפשוט לא היה לנו אפשרות בתוך החברה לתחזק אותם, זאת אומרת לולי התשתיות של הסטורג' שסידקו לנו Amazon s 3 סידקו לנו AWS, פשוט לא היינו יכולים לאמן, זאת אומרת, זה דוגמה ל... משהו שלולי הסביבה הזאת של הענן והאפשרות לאמן בענן פשוט לא היינו יכולים לפתח, מוצר שלא היינו יכולים לפתח אה, לולא אה, היינו עוברים לקלאוד. זאת דוגמה שלישית, וכמובן שיש סיבות נוספות, אה, נושאים של security, regulation ועוד ועוד. עכשיו שהשתכנעתם שצריך לעבור לאמן בקלאוד, אני רוצה לדבר על הצעדים שצריך לבצע. אני בזמנו כתבתי פוסט שבו אני פירקתי את הצעדים לשישה. פה מפאת קוצר הזמן אני צמצמתי את זה בשבילכם לשלושה. בחירה של סביבת אימון, התאמה של האפליקציית אימון לסביבת הענן, ושוב החלק שבעיניי הוא החשוב ביותר, וזה הגדרה ואימוץ של תהליכים וכלים. לבחון ושיפור של האפליקציה, של ה של האפליקציה, performance analysis and optimization. אז על החלק הראשון, על בחירת סביבת האימון, אני לא הולך להעריך, הואיל ואיתן הרגע הציג לכם סייג'מאקר, ואני בטוח שהשתכנעתם שסייג'מאקר היא הסביבת אימון האלטימטיבית. אני רק אומר שיש המון המון דרכים לאמן בענן, כאשר לכל דרך יש את היתרונות והחסרונות שלו. ובאופן כללי אני חושב שנכון להגיד שכל פרויקט אימון יש לו את הדרישות הספציפיות שלו ולכל פרויקט אימון צריך לבחון מחדש מהו הסביבה המתאימה עבורו. כפי שאיתן הציג, Amazon StageMaker עם הניהול שלו של האימון והפיתוח של הרשת מקצה לקצה הופך את האימון בקלאוד לנגיש במיוחד. והיא הפלטפורמה שאצלנו בקבוצה נבחרה לאימונים בענן. בשקפים הבאים אנחנו גם נניח שזה הפתרון ש שאנחנו בחרנו. אחרי שבחרתם סביבת אימון, צריך לעשות התאמות לאפליקציית האימון. למה זה נדרש? כשאני עובד על מערכת לוקאלית, בדרך כלל הסביבה שלי קבועה, כן? יש לי מכונה, אולי יותר, שמכירה את הסביבה שלה, הדאטה שלי יושב או על המכונה עצמה או על פייל סיסטם שהוא קרוב אליו. וענן לעומת זאת, פני הדברים הם אחרת. המכונה שאני מעלה היא זמנית. אני צריך לדאוג להעביר אליו את הדאטה שלי איכשהו, ואני רוצה להיות מסוגל לקרוא לוגים, אני צריך לדאוג שהם יכתבו ל-persistent לוגים. וכמובן, אם אני רוצה לשמר את ה-output, אני גם כן צריך להעלות אותם ל-storage. אגב, בכל ההיבטים האלו, בכל הנושאים האלו, סייג' מייקר נותן כלים לפתרון. אז זה דוגמה אחת לסוג של אדטטישן שצריך, שצריך לעשות. דבר נוסף שצריך לקחת בחשבון זה שכאשר אנחנו עובדים לוקאלית, אם המכונה שלנו, אם האימון שלנו, יש לנו בק באפליקציה והאימון שלנו נופל באמצע, אז לא נורא, אני מרים מחדש את המכונה ויש לו, לי בפיילט סיסטם הלוקאלי את הצ'ק פוינט אה, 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 האחרון, כן? אה, בדרך כלל שומרים צ'ק פוינטים זמניים תוך כדי אימון ואין לי בעיה לגשת אליו. לעומת זאת, אם זה קורה בענן, שוב, בגלל שהמכונה היא לא פרסיסטנט, אם אני לא אה, דואג לכך שאני להעלות תוך כדי אימון מידי פעם צ'ק פוינט ל-persistent storage, אז כל העבודה הקשה וכל הכסף שלי uh, עלול ללכת לטמיון. ויש דוגמאות נוספות של התאמות שצריך לעשות, uh, uh, שכתבתי כאן, uh, כשעושים multi אינסטנס environment סטאפ, uh, סליחה, כשעושים אימונים uh, על multiple instances, אז בסביבה הלוקאלית uh, הסביבות מוכרות, uh, וזה די uh, straight forward. בענן uh, צריך להתעסק עם זה. בסייג'מאקר uh, אגב, מקבלים את זה באופן אוטומטי. Uh, אותו דבר לגבי ה-hyper-paramptry tuning, צריך לחשוב איך uh, בעולם של אימונים בקלאוד, cloud uh, אנחנו מתאימים את החלק הזה של העבודה של ה-hyper-paramptry tuning. שוב, זה משהו uh, ש-sage maker נותן לו פתרון. אוקיי, okay. בהקשר הזה של ההתאמה של הסקריפט uh, לאימון בענן, אני רוצה לתת לכם את הדוגמה הראשונה. בסוג של אתגר שהוא אופייני שמתעורר באימון בענן. אנחנו דיברנו על הצורך לעדכן את הסקליפ שלנו כדי למשוך את הדאטה, את ה דאטה שלנו, מ-persistence storage. אבל מה קורה אם האימון שלנו דורש המון דאטה, כן? פטה של דאטה, אוקיי? Okay? עכשיו, אפשר לתאר לעצמכם שהמכונה שלנו אה, בתחילה כאילו אנחנו נרים מכונה ואנחנו פשוט נחכה שכל הדאטה הזה יל... ירד לאיזשהו אה, אה, דיסק שיושב ליד המכונה. אבל זה הולך לקחת הרבה מאוד זמן אם זה פטה בייטים של דאטה כן אה, זה לא משהו שהיינו רוצים אה, כי תזכרו שבכל הזמן הזה שאנחנו מחכים לדאטה שלנו לרדת אה, אנחנו משלמים על המכונה. אז זה סוג אחד של צ'אלנג' שאנחנו צריכים להתמודד איתו. ושוב, אני, אני לצערי אין לי מספיק זמן להיכנס למרחב הפתרונות, אבל כל הצ'אלנג'ס שאני הולך להציג פה נידונו בהרחבה במאמרים שפרסמתי, ואני שוב מזמין אתכם להסתכל שם. המטרה פה היא רק להעלות את העובדה שכן צריך לעשות התאמות. כן, מתעוררות אתגרים מסוג חדש שצריך אה, אה, לחשוב עליהם ולהתמודד איתם. אותו דבר לגבי הסיפור של ה-data-shaping, אה, של ערבוב הדאטה. זה משהו שבהרבה אה, אה, training workloads, הרבה אה, אה, אימונים, הוא, הוא נחוץ לצורך התכנסות. אנחנו חייבים להיות מסוגלים לעשות אה, אה, ערבוב של הדאטה בין EpoC ל-EpoC, אה, אה, או, או אה, לפי איזושהי אסטרטגיה אחרת. כאשר אנחנו עובדים עם דאטה לוקאלית ויש לי uh, uh, access, אני יכול לגשת באופן חופשי לכל סאמפל, דאטה סאמפל, אז זה מאוד קל, זה לא בעיה. אבל שוב, ברגע שאני עובד בענן, uh, לא משנה באיזה פורמט אני בוחר, זה ה-access הזה לדאטה uh, עלולה להפוך להיות ליותר uh, מאתגרת, uh, שדורשת uh, uh, design, מחשבה בדזיין מיוחד. Um, דוגמה נוספת זה מה שאני קורא לו הפינק קאר פרובלם, אני אגיד בקצ... בקצרה זה ש... שלפעמים יש לנו צורך לגשת לדאטה מסוג מאוד מאוד מסוים. Uh, לצורך העניין נגיד שה-classification uh, מודל uh, שלי מתקשה בזיהוי של מכוניות אדומות uh, ורוטות. אני רוצה להיות מסוגל למשוך רק את המכוניות הורוטות. להכיל רק אותם uh, uh, למודל במשך זמן מה. אבל שוב, בגלל הבעיה של ה-arbitrary access, או הקושי ב-arbitrary access בענן, אני צריך לחשוב איך בדיוק אני עושה את זה. כאמור, לדרכים uh, uh, על מנת לגשת לאתגרים לה, האלו, אני מפנה uh, למאמר, אין, אין כרגע זמן להיכנס אליהם. אז דיברנו על הצעד של בחירת סביבת האימון, ועל הצעדים הנדרשים ל... ל לה, להתאמת האימון לקלאוד. לפני שנדבר על הצעד האחרון והחשוב של אנליזה ואיתום, אני רוצה רק לעבור על כמה טיפים, טיפ, טיפים מאוד מאוד קצרים להתחלה. אז דבר ראשון, אני רוצה להמליץ לכם פשוט לקפוץ למים הקרים. תתחילו בקטן, תעשו התאמות, אני יכול להבטיח לכם שאין שום סיכוי בעולם שאתם תצליחו. לצפות את כל השינויים, את כל ההתאמות שאתם תצטרכו לעשות. רק, בעיניי רק דרך למידה, רק על ידי זה שמתחילים, אפשר באמת ללמוד יותר ולעשות את, את, את ההתאמות האלו. יש את ה- הסייג'מאקר Notebook Instances, שמומלץ מאוד להתחיל איתם, ויש כל מיני ריסורסיס uh, ש-AWS מספקים להתחלת עבודה, אני מאוד מאוד ממליץ uh, לנצל אותם. Uh, הדבר האחרון שאני רוצה לציין זה שיש גם, uh, חשוב מאוד לעשות איזשהו uh, uh, שינוי במיינדסט, כן? Uh, עבודה בקלאוד היא שונה uh, מהעבודה לוקאלית, וצריך uh, uh, לפעמים לעשות התאמות ל... ל Development habits ל-Development Processes, לתהליכי העבודה. אוקיי, okay. <laughs> אז דיברנו על ה-motivations, דיברנו על ה-adaptations שצריך, וראינו דוגמה אחת של אה, אה, סוג מסוים של challenge שאנחנו אה, עלולים להתקל בו. עכשיו אני רוצה לדבר על ה-challenge אה, שבעיניי הוא המעניין אה, והמאתגר ביותר. אה, ובשבילי גם אה, מה שמעסיק אותי ביום-יום, וזה הנושא של מנג'ינג קוסט. אז מה שמתואר פה בטוויט זה הומלס, זה, זה חסר בית, שחבר שלו שואל אותו, לא, איך, זה, איך בעצם ירדת למצב הזה? ירדת לעניות. האם זה היה בגלל הימורים, בגלל אה, סמים? הוא עונה לו לא. מה שקרה זה שפתחתי אינסטנס בקלאוד, ושכחתי לכבות אותו. עכשיו אני לא משתף את זה כדי uh, להפחיד אתכם, uh, um, אני בטוח שזה אף פעם לא יקרה לכם, uh, אבל אני כן חושב שהטוויט הזה uh, כן מעביר את המסר שכשעובדים בקלאוד כל הנושא הזה של, של ניהול uh, הקוסט הוא מאוד מאוד שונה וה <laughs> והוא <laughs> דורש כלים שונים מאשר uh, כשעובדים לוקאלית כן כשעובדים לוקאלית יש את הפיקסט קוסט של רכישת GPUs מדי פעם או חומרה אחרת ואפשר פשוט לנצל אותם עד כמה שרוצים לעומת זאת בקלאוד בדרך כלל ה הקוסט הם מקבלים אותם באופן שוטף כן הם לא פיקסט הם ההפך מפיקסט ברח לי כרגע שם. <laughs> וצריך לעשות את ההתאמות לזה, אוקיי? On demand. לא, לא התכוונתי on demand. It may as you go. אני התכוונתי למינוח של רואי חשבון. כן, יש fixed cost ויש variable cost. בכל אופן, צריך, חייבים לעשות התאמות. ואני מאמין שלי זה שכמובן שבמערכת הנהלה נדרושות כל מיני מנגנונים. ו-AWS עם כל מיני כלים שחייבים לנצל, מאוד מאוד מעודד לנצל אותם לעשות מוניטורינג ולהוזיל עלויות, אבל אני מאמין שלי זה שגם למפתחים יש uh, תפקיד מאוד מאוד חשוב, uh, הייתי אומר אפילו uh, uh, חובה uh, לעשות uh, מהצד שלהם כמה שיותר כדי uh, להעלות את האפיצ'ינסי ולהוריד את ה-waste. כן, ויש פה כמה דוגמאות שכרגע אין זמן להיכנס אליהן, אבל בכל זאת אני רוצה לתת כמה דוגמאות ספציפיות. אגב, אחד מהבונוס, אחד מהתוצאות לוואי מהעבודה הזאת זה שבדרך כלל האימונים שלך גם יסיימו יותר מהר, כן? אם באמת תעשה את כל האופטימיזציות האלו, שחלקם אנחנו נדגים עכשיו, אתה תאמן לא רק בעלויות יותר נמוכות, אלא גם בצורה יותר מהירה. ופה באמת נכנס לנושא הזה של ה-performance analysis ו-Optimization, שבעיניי הוא באמת חלק מאוד מאוד קריטי במעבר בענן. ונדגים, ניתן כמה דוגמאות. הדוגמה הראשונה נוגעת ל-instance choice. כמו שדניאל הציג, יש המון המון אפשרויות שונות לבחירת פלטפורמת אימון. וחשוב מאוד, לבחון סוגים שונים בהינתן פרויקט מסוים לבחון סוגים שונים ולהתאים את האינסטנס לאותו לא, לא workload שאתה רוצה להריץ אוקיי. Okay? ההשלכות גם על הזמן אימון וגם על ה cost הם, הם יכולים לא להיות עצומו. אני אתן אני נעבור פה על אחת מהדוגמאות פה יש לך אינסטנס ש. מופיעים בהם שמונה gpu's. אם אתה מתכוון להשתמש אך אח... ורק באחד מהם אז תבחר אינסטנס שיש בו רק gpu בודד. אל תתעקש להשתמש ב-p5 כי אתה רוצה להשתמש בהופר ארכיטקצ'ר אם אתה הולך להשתמש רק ב-gpu אחד כי אתה משלם על שמונה מהם. אוקיי? Okay? באופן כללי אינסטנסים שהם יותר חדשים יותר טובים. ויש את ה-dedicated AI chips שדניאל התייחס אליהם, שהם לא תמיד רלוונטיים, אבל כאשר כן כדאי לשקול אותם, כי הם גם יכולים להוזיל עליות. דבר שני זה spot instances. spot instances זה, זה אינסטנסים שאמזון נותן בהנחה, אבל ה הוא שהם יכולים גם לעשות להם termination תוך כדי העבודה. עכשיו החדשות הטובות, אפילו המצוינות, זה שסייג'מאקר, מה שאיתן הציג, הוא תומך ב-life cycle של ספורט אינסטנס, זאת אומרת, הוא מאפשר לך לבקש ספורט אינסטנס, ובהנחה שהספורט אינסטנס נופל, הוא באופן אוטומטי מחכה שתקבל אחד חדש, וממשיך את האמון מה פוינט האחרון, אוקיי? Okay? אני כן רוצה להעיר שבשנתיים האחרונות בגלל ה-GPU shortage קצת יותר קשה לקבל ספוטים על GPU אבל אני מאוד מקווה שזה ישתנה בעתיד הקרוב. והדבר האחרון זה גם אחרי שיש לך אינסטנס וגם אחרי שהתחלת לאמן זה ה-trinity, ה-holy trinity של profile optimized repeat. פשוט כל הזמן Eh, לזהות בוטלנקס eh, וגם ריסורסיס eh, שהם underutilized, לבצע אופטימיזציות ולחזור. זה, זה באמת eh, מאוד מאוד חשוב וכמו שאתם eh, בטח מנחשים הרבה מאוד מהפוסטים שלי נוגעים בדיוק לתהליך הזה של איך באמת להכניס אופטימיזציות, איזה כלים להשתמש לעשות את הפרופיילינג ואיך אפשר eh, eh, לייעל. Uh, ולא הוזים. Uh, לסיכום, uh, Cloud Computing מאפשר uh, Unprecedented הזדמנות uh, uh, שלא היה uh, עד היום ל-Innovation ו-Creativity. לצד זאת יש uh, הרבה מאוד uh, Challenges חדשים, וכמו שאמרתי בהתחלה, יש פה הרבה מאוד נושאים נוספים שאפשר לדבר עליהם. זהו, so, אני סיימתי. Uh, תודה על ההקשבה שלכם. תודה רבה, תודה רבה. Uh, הגענו בדיוק uh, לסוף הזמן שלנו. אומנם יש לנו פה עוד קצת uh, uh, תכנים, אבל זה um, באמת uh, מה שנקרא בונוס. אני רואה שאמרתי שכנראה אנחנו לא נצליח להגיע לזה, uh, שזה anything else to help. זה בעצם תכנים, מכך אני אקח עוד שתי דקות, אני אגנוב לעבור הד, הדברים האלה. יש לנו את אדרס Health Aomics. זה ממש שירות למי שרוצה לעשות uh, uh, עבודה מבחינת ג'נומיקס, אוקיי? להריץ וורקפלואים uh, גנומיים, uh, כאשר יש שם אפשרות להריץ ready to run, בעצם וורקפלואים uh, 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 גנומיים שכבר עודכנו על ידי חברות uh, מובילות בשוק, ואני פשוט יכול לקחת את ה-workflow as is ולהריץ אותו פשוט על דאטה סט שלי. לקבל תוצאות, יש לנו את AWS Batch שבעצם uh, מאפשר לנו להריץ uh, compute at scale out אם אני רוצה לעשות איזשהו job שהוא Batchי מטבעו, פה אנחנו רואים איזשהו בתמונה הזאת גרפים של מישהו שמריץ 2.2 מיליון virtual CPUs בשביל לעשות איזשהו machine learning job um, יש לנו HPC compute עם Parallel Cluster, עם SLAM, בעצם uh, uh, מכונות עם uh, CPUים מאוד מאוד חזקים, פה, uh, פה אנחנו רואים uh, מישהו שמריץ uh, משהו בשביל, איך קוראים לזה, fluid dynamics, אוקיי, okay? עם uh, 40 אלף קורים, בעצם על 400 נודים, ואנחנו רואים שהסקיילינג, כאילו CFD, ואנחנו רואים שהסקיילינג פה הוא uh, כמעט הכי אופטימלי שיש, אוקיי? זאת אומרת הסקייל פה הוא, הוא ליניארי והוא מתקרב ל-100% efficiency זאת אומרת ככל שאנחנו מוסיפ, מוסיפים עוד מכונות אין לנו איבוד איבוד אוקיי? איבוד efficiency מזה שאנחנו מגדירים את, את הסקייל אבל הדבר האחרון, יש לנו uh, פתרונות של קוואנטום קומפיוטינג, זה שירות שנקרא Amazon Bracket, שאותה לכם uh, גישה לחומרות מובילות בתחום הקוואנטום uh, קומפיוטינג, uh, ממכונות uh, שהן uh, שעובדות ב איון, סופר-קונדקטינג נטשורל אטומס, או סימולטורים שמדמים דברים שונים, מאחל מנוייזי, environment לעד וקטורי uh, ועד לסטייט פקטורס, עם קיוביטס ש... שנעים מ-17 קיוביטס עד 50 קיוביטס אה, אה, בדברים האלה כמובן במכונות דדיקייטד של, אה, של אוקספורד ושל היוני-קיו ואח... ואחרות אז כמות הקיוביטים היא לפעמים גדולה יותר ולפעמים קטנה יותר בהתאם לדור של המכונה זה לא תמיד מכונה אחת זה משפחה של מכונות והן דרישות והן זמינות בעצם לשימוש on demand מבלי הצורך שלכם לרכוש אותם מראש, אלא פשוט בעצם להשתמש בהם למספר שעות ואז עם סקייג'ולינג כלשהו שנעשה. זהו, זה ככה מעבר מהיר על שירותים נלווים נוספים, שהם לא דווקא, שהם חלקם כן קשורים למשין-לרנינג וחלקם לא. זהו, לא, תודה רבה. אם יש למישהו שאלות, נשמח לענות. יכולים, תודה רבה על מפגש מרתק. אם יש לכם שאלות ואתם רוצים להוציא את עצמכם ממיוט ולשאול, מוזמנים או בצ'אט, אנחנו נשלח הקלטה ונשלח סיכום עם כישורים לכל המקומות הרלוונטיים, וגם החברים באורקל רצו להצטרף לסדרה הזאת, אז יהיה עוד מפגש גם שלהם. אני רואה את מה רצית לשאול. כן, תודה סימונה. אתמול פגשתי את סימונה בפנים מול פנים ושאלתי אותה, את איזו שאלה שאני אשאל עכשיו אם אפשר. אם אני רוצה לדעת יותר טוב איך לנתח וידאו בלייב, באופן ספציפי אינטראקציות בין שני אנשים בוידאו, אני רוצה לאמן מודלים אבל אני גם רוצה לבדוק מה כבר קיים בשוק אולי. אולי יש לכם המלצות? על מה הייתם ממליצים? איתן, אתה רוצה... שאתה אז כן, תראי, לאמן מודלים, אז אפשר לכתוב קוד ולאמן מודל כזה. תמיד הייתי ממליץ כזה לראות באגינג פייס מה יש להם, כי יש להם הרבה מודלים כאלה, באמת אלפים, עשרות אלפים, ולא תמיד כזה מכירים את הכל. סתם, היה לי גם לקוח עוד שהיה צריך להפיק. תובנות מתמונות, כאילו להפוך תמונות לטקסט, היום זה מאוד כזה נפוץ ב-Larred Language Model, אבל זה היה לפני איזה שנה וחצי, שזה עוד לא היה, וגילינו שיש מודל כזה OFA כזה ב-Hugging Face, שנותן לו תמונות והוא פשוט אומר לך כזה מה יש שם, אז הייתי כזה מסתכל שם מה יש, מה יש ב-Open Source, וכל מה זה Open Source אפשר uh, להערך ב-AWS, ב-SageMaker ולהשתמש בזה. תודה רבה. עוד שאלות? בסדר? אז תודה רבה לכולם, תודה רבה למציגים ולנוכחים, ונתראה במפגשים הבאים. ביי ביי. תודה טוב. רבה. טוב. טוב. תודה. תודה. תודה.